סיכומי שנה, תוכניות סיכום של ראש השנה, יש בהם בין השאר גם בעיה טכנית, כי לוקחים כל מה שיצא מראש שנה אחד עד ראש שנה אחר, וקובעים את זה כנקודות שכל מה שנכנס ביניהם יכול להיכנס לתוכנית, וכל מה שלא, לא. ויש אנשים שמפסידים מזה, וחבל. למשל, החברים של נטשה, הם הוציאו ממש ערב ראש השנה שעברה את התקליט המצליח רדיו בלבלה, ואילו תקליט הסולו של ארקדי דוכין יוצא ממש השבוע, יצא ממש השבוע, אבל אנחנו החלטנו הפעם לא לפספס אותם, והלכנו לחדר חזרות שבו יושב ארקדי דוכין ומתאמן עכשיו ויוצר, וצילמנו אותו. ואנחנו באולפן, בחדר די חשוך עם ארקדי דוכין, שהשבוע יצא תקליט הסולו שלו, שנקרא, כמו שקוראים בפשטות, ארקדי דוכין. שלום ארקדי. שלום גל. השירים של התקליט הזה, שירים מהזמן האחרון, שירים שאספת במשך השנים? בעיקר משנה וחצי האחרונות. ומה יש בעצם בתקליט הזה שבגלל זה עשית אותו תקליט שלך ולא של הלהקה? זה בעיקר בגלל שיש בו התחלה וסוף, מין סיפור אישי שלי. איזה מין סיפור? סיפור שלי שמתחיל במקום מאוד לא ברור וחשוך, ומגיע לאור באיזושהי צורה ו... חוזר לחושך. למה הוא חוזר לחושך אם הוא מגיע לאור? כי בסוף זה עוד פעם לא ברור. זה מישהו שמחפש וחושב שהוא מוצא, לא בטוח בסוף שהוא מצא. הוא לא מצא. הוא לפחות הרבה זמן באור? היה לו כמה רגעים. אתה באור? כמו בחיים, פעם באור, פעם בחושך. שירים שיצאו כבר לרדיו, התקבלו מאוד יפה, משמיעים אותם הרבה, יש הרבה מחמאות בעיתונים, זה משמח אותך? כן, אבל זה לא מה שעושה אותי שמח בכלל כבן אדם. אני ניזון מדברים אחרים, לא מהצלחה. זאת אומרת, זה מחמיא לי שאני מצליח, אבל מהחיים עצמם, אם חברה שלי לא הרביצה, אני אומר, סתם, מהמציאות. ועכשיו אתה שמח? אתה בתקופה שמחה? מגוונת, בוא נגיד ככה. אוקיי. ארקדי הסכים לשיר לנו שיר אחד מתוך התקליט, שיר שעוד לא שמעו בטלוויזיה. זה נקרא הבלדה על האיש שהחליף את הירח. ארקדי כתב את המילים ואת הלחן. מלווה אותו פה מאחורי, תוכלו לראות גיא לנדאו בפסנתר, ואנחנו נשמע אותם.